מזל טוב, היום נדבר על הערכה החדשה שיש לנו ביד שרה, ערכה שנמצאת בתוך קופסה נקייה, סטרילית, בתוך שקית ניילון, מורכבת, הכל מורכב. בואו נתחיל, הערכה מורכבת מפעמון שצמוד לגוף, מהצינור שמחובר למנוע, והחלב נכנס מהפעמון לכיוון הבקבוק. שטיפה במים חמים זה מספיק, יש לשטוף אותו במים חמים. נפרק אותו לחלקים כדי שנוכל לשטוף אותו. דבר ראשון, אנחנו מפרקים את הצינור שמחובר למנוע, כן? את זה אנחנו לא צריכים לשטוף, לא מגיע לזה חלב, לא מגיע לזה עדים, לא צריך לשטוף אותו. יש לנו את המכסה העליון, אני עושה חצי סיבוב ימינה, חצי סיבוב ימינה, חצי סיבוב, ומוציא את הפקק הלבן. זה אחד. אחרי שותה את הפקק הלבן, יש לי כוסית סיליקון. בהמשך אסביר למה כוסית סיליקון. זה הכוסית סיליקון, בלי הכוסית זה לא עובד, יש לנו כוסית סיליקון, כדי שישב כמו שצריך. יש לנו מקדימה, יש לנו את מכסה הפעמון, מכסה, כן, זה מכסה, אין לו חור, זה כדי לשמור על ניקיון הפעמון. יש לנו את הפעמון, כן? על הפעמון מורכב קרית סיליקון, לנוחיות האישה, קרית סיליקון, על הפעמון זה מורכב, אנחנו יכולים לפרק אותו גם כן. אנחנו מפרקים את כל הפעמון מהבקבוק, כן? פרקנו את כל זה מהבקבוק, הבקבוק נשאר על התבנית, ודבר אחרון שנשארנו לפרק, אם אנחנו רוצים לפרק אותו, זה השסתום על חוזר. כן? זה השסתום על חוזר שפירקנו אותו מתחתית ה... והנה הכל מפורק, אין לפרק יותר, אין מה לפרק יותר. הכל מפורק, שטפנו את הכל, אחרי ששטפנו את הבקבוק, שטפנו את הפעמון, כן? שטפנו את הפעמון טוב, שטפנו עם מים חמים, אני שוב מזהיר, לא כדאי להרתיח, לא כדאי להרתיח, שטפנו אותו, אנחנו מחזירים את הכוסית סיליקון, מחזירים למקום את הכוסית סיליקון, לוקחים את המכסה הלבן, כן? מוכלים את המכסה הלבן, נוטים את החור טיפה בצד ימין, חצי סיבוב שמאלה, כך שהחור לחיבור הצינור יהיה מול הפעמון, כן? אנחנו לוקחים את השסתום על חוזר שיש לו דף כזה, דף לבן, שהוא מחובר אליו, לא כדאי לנתק אותו, אבל הוא צריך להיות מחובר אליו וצמוד אליו, כן? והם מצמידים אותו בחזרה מתחתית הזאת, הצמדה פשוטה, זה מורכב. אחרי שהצמדנו את זה, אנחנו מבריגים את הערכה לבקבוק, מחברים את הצינור, מרכיבים את הסיליקון, את כרית הסיליקון, לשים לב, יש לו שפה, לחבר אותו מסביב על השפה שיהיה מחובר כמו שצריך, כן? מחובר מסביב, כן? מוודא שהכל מחובר מסביב. עכשיו הערכה מוכנה לשימוש. איך אנחנו יודעים שזה עובד ומתפקד? אנחנו מדליקים את המכשיר, ואנחנו רואים שהכוסית סיליקון מתכווצת. באותו רגע שהכוסית סיליקון מתכווצת, סימן שיש שאיבה, אם הכוסית סיליקון לא מתכווצת, משהו לא הרכבת בו נכון, וזה לא טוב. הכוסית סיליקון מתכווץ. עכשיו, טיפ חשוב מאוד לכל אלה שחוששים לילדיהם או לבריאותם של ילדיהם, צריך לדעת, החלב לא בא דרך הצינור, החלב בא דרך הפעמון, והוא בא מתחת לכוסית הסיליקון, ונכנס לבקבוק. כך שחשוב לדעת, לא נכנס עדים לצינור, כמובן לא נכנס שום נוזל וחלב לצינור, כן? כך שמי שחושש שיכנס נוזלים למנוע, וזה עלול להביא בקטריות וכל מיני מחלות, זה לא קורה. בגלל השיטה החדשה שהיד שרה פיתחה את השיטה הזאת, שאין שום
אין שום מגע של נוזל ועדים לתוך הצינור, כך שזה מונע לנו כל מיני בעיות שעלולים להיווצר, כך שיש לנו ערכה מאוד מאוד בטוחה וטובה ויעילה, ורק שיהיה לכם במזל טוב ובהצלחה עם ההנקה ועם השאיבה. תודה רבה ויום טוב.